היי חברים, והיום אני בבתים סודיים למיינקראפט. נכון, שוקעת השמש. פה הבית שלי. נכון, נראה מקום טבעי לגמרי, אני חייב להודות. אבל, אני רציתי את הקשת, אני אקח עכשיו קשת. שאתם לא יודעים. זה מסובך. נו, פה בערך. מולה. מה מנהל שי? פה לפה. יואו. איך הצלחתם קודם? הנה. יא. נו באמת. קיצור, אז בוא ניכנס ככה. עדיף. חכו שנייה. תכף חוזר. אוקיי, חזרתי. אז הנה, זה נורא סודי אגב. רק בשרתים זה די מסובך לחיות ככה, כי אז אתם צריכים להיות על שיר. אני רוצה לכם לשים סולם, לרדת כמה שיותר עמוק, ככה הם לא יקלטו אתכם מצדי, שאתם רואים סימן. תשאו לא רעה, תלכו לאיזה מחבוא, תתחבאו מתחת לפיסטונים, וזה מוריד דקות. אבל לדעתי זה מאוד מוגן. זה גם מוסתר, אבל אם אתם שמים פרש פלייט, אז יחשבו שיש שם משהו, וכבר יוצא להיכנס. עכשיו יש את הבעיה הזאת, וזה גם נראה טבעי לגמרי, זה כאילו פתיחה מהעולם הרגיל. אז טוב, עכשיו, אחרי שהראיתי לכם את המלכודת הזאת, אני אעשה סרטון איך מעלים אותה אחר כך. בהמשך. עכשיו אני אראה לכם מלכודת אחרת. בשבילה אתם צריכים את תיבת מלכודת, רדסטון וטינטי. ובלוקים. כמובן רפיטרים, שכחתי. טוב, בוא נחפש פה משהו. ניקח נגיד צבע, ניקח נגיד, מה זה משנה, ניקח נגיד. עכשיו אנחנו נשים פה שתי תיבות, אנחנו רואים רפיטרים. עכשיו זה יפעל, זה יפעיל איתו קצת איתי, ככה, ועכשיו עוד פה אחד, ואז תכנסו את זה בסגור, וכזה דבר, וככה זה יוריד חשד. ואז תהיו מאוד עדינים מזה, וברגע שהרצת מופעל, ואז אתם פותחים את התיבה, ואז מה? שנייה. בום! בום! זה מתפוצץ.
זה שעשיתי את זה רחוק מהבית הזה. זה מלכודת די טובה, זה לוקח לה טיפה יותר זמן להתפוצץ. זה לא אני המצאתי, זה עלה לי בראש, אבל אני עשיתי את זה עם טיימר וזה יצא נורא. אז מחקתי את העולם, כי אצלי זה יצא על טיימר, ואז כאילו הראיתי לבן דוד שלי, ואז בן דוד שלי תיקן והוסיף כמה דברים, ואז זה יצא כאילו יותר טוב, ויצא משהו מדהים שהייתי מת להראות לכם. פשוט ברמות על הייתי מת להראות לכם. פשוט הייתי ממש רוצה. זה גם לקח המון זמן, אבל זה מוריד המון. זה בעצם הורג אתכם. עכשיו אני אבנה את המלכודת עוד פעם. פה נבנה פעם 3 שורות TNT, 3 לגובה, 3 לרוחב. נבנה כאן את השכבה. כך. אוקיי. שם פה 2 צ'סטים. אתם יכולים גם לשים רפיטר אחד, כי גם רפיטר אחד יפעל. אני ממליץ רפיטר אחד. 2 צ'סטים חובה, כי הנפח שלהם. זה מקור האנרגיה שלהם, בלי הרפיטר לא היה קורה כלום. עכשיו נעשה T, זה 0, עכשיו נפתח את הצ'סט, ואז אתה לא יודע מה קורה, ואז בום, זה מה שקורה לך. זה לא הוריד לחיים כפי שציפיתי, כי לא הייתי איתי, אבל זה מוריד אותך לאנשהו שלפעמים אין לך דרך לצאת ממנו, ויש לך מאגר של בלוקים. עכשיו, בגלל שלי יש מוד שבעצם מגן עליך, אז זה בעצם לא היה אמור להרוג אותי, זה גם לא אמור לעשות כלום, אבל אצלכם במיינקראפט, סתם אין לי מוד, אני לא יודע באמת למה זה הוציא, לא קרה לי כלום, אני באמת לא יודע, אבל המלכודת הזאת היא טובה. אני עומד להוסיף לבלוקים, שזה ייראה יותר מגניב, ויש לה בלוקים. אז כאילו כשאתה מנסה לצאת, כשאתה קולט כאילו מה הפואנטה של זה, ואז כזה עם פיסטונים נסגר לך הכל, זה דווקא די קול, אני חושב לפחות. הדלת תהיה די מסובכת, יש איזה חסוס. אבל מה לעשות, לייק, סאב, אקרב ודסווידניה. לייק, סאב, אקרב ודסווידניה.